חנוכה, אומר רבי נחמן, זה הזמן הטוב ביותר להיפרד מאנשים רעים. למה? במה מדליקים את נרות חנוכה? בשמן. אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו אני מדליק את הנר חנוכה מנרות שעבה, של יום הולדת, יצאתי ידי חובת הדלקת נרות, כן או לא? חנוכה מדליק מנרות שעבה, יצאתי ידי חובה? עכשיו אני מדליק נרות חנוכה. לא משנה איזה נר. מדליק נר חנוכה מנר שעבה, יצא ידי חובה. אבל יש את המובחר שבמובחר. יש דרגה מעל שזה שמן, להדלקת נרות בלבד, לא למאכל. ויש דרגה אחת מעל זה, שמן ראוי למאכל. ויש דרגה יותר גבוהה מהשמן ראוי למאכל, זה שמן שאתה אוכל אותו בסלט שלך. הכי מובחר לך, הכי טעים לך, אתה מדליק איתו שמן. אומרת התורה למה? כי לא נמצא שום חומר נוזלי בעולם שאפשר גם להדליק איתו וגם לאכול אותו. וזה שמן זית. ולא נמצא שום חומר בעולם שנפרד מכל החומרים. רק אחד, שמן. שמן כי טוב שם. טוב משמן, טוב. אתה רוצה להיות עם שם טוב? רוצה להיות עם שמן טוב? תיפרד מהלא טובים. שמן מתחבר ליין? מתחבר ליין? למים? לוודקה? בילוגה? לאקסל? רדבול? כלום. שמן נפרד. שמן לא מתחבר לאף נוזל. אומרים רבותינו, כך גם יהודי. אם תפסיק להתחבר לכל השטויות ולכולם, ותתחבר למי שאמר והיה עולם, דע לך, אתה תהיה מאיר כאור, כנר. אנחנו יודעים שנרות חנוכה, כל נר יש לו משמעות, כל יום יש לו משמעות. הסגולה בחנוכה זה מי שרוצה זיווג, מי שרוצה זיווג, להתפלל בנרות של חנוכה חצי שעה ראשונה. אני רואה פה מלא מבסוטיות, כולם צריכים זיווג, ברוך השם. שתבר שמו כולם פה, אמרתי, הנה הוא בר שזו בא, בול בשבילי, בול בשבילי, באמא שלי, בול בשבילי. נרות חנוכה, יושבת חצי שעה סגולה, אומר הגאון, יושבת חצי שעה מול נרות חנוכה, חצי שעה, לא עושה שום עמל, שום תורך, שום דבר. חצי שעה, ומתפללת על זיווג בנרות חנוכה. וראוי שתברך על שמן ראוי למאכל, ותתפלל על זיווגה. למה? כדי להגיע למצב שאישה מדליקה שתי נרות, מתי מדליקה שתי נרות? יש לזה הרבה הרבה, לא נכנס עכשיו להלכה, אבל בדרך כלל אישה נשואה מדליקה שתי נרות, רווקה, נר אחד, ואישה שיש לה ילדים, נותנת את הילדים שלה גם להדליק, או מדליקה שתיים ומפללת עליהם. אבל מה העניין בשתי נרות? מה העניין בשתי נרות? גבר ואישה כנגד שתי נרות, כנגד שמור וזכור, כנגד הוא, היא, נקבה, זכר. עכשיו תקשיבו משהו יפה. כמה איברים יש לגבר? כמה איברים לגבר? נתן אל אהוב שלי, כמה איברים לגבר? 248 כנגד רמח איברים. כמה איברים יש לאישה? האישה יש לה 4 איברים יותר מה שיש לגבר, שזה אומר רנב איברים. רנב איברים זה 252. שימו לב, גבר זכר 248 איברים, אישה 252 איברים. אמרנו שאישה רוצה להדליק מנר אחד, אם מנר אחד היא רווקה, נכון? היא רוצה להדליק שתיים. נר בגימטריה כמה זה? 250. שים לב, נר 250, עוד נר כדי שיבוא גם הנר השני 250, כמה זה? 500. זכר ונקבה 248, 252, כמה זה? 500. אומרת התורה, אם את רוצה בנרות שבת להדיק שתיים כנגדך ונגדו, הזיווג שיבוא לך, ראויה את שבנרות חנוכה, שיש 3 נרות, יש 8 נרות חנוכה כנגד 8 ימי האור, מעל הטבע, כי יש 7 ימי בריאה, כנגד אורו של משיח. שבי חצי שעה, שב חצי שעה, מול נרות חנוכה, תתפלל, תבקש. זה הזמן הכי גדול לישוע לצאת מהחושך לאור. זה הזמן הכי גדול של עם ישראל לצאת מאפלה לאורה. מטומאה לקדושה.
מלמטה למעלה, מבירה המקטה לאיגרא רמה.